בחודש אלול נוהגים בברסלב ללמוד תורה וו, שהתורה פותחת, ורבינו מלמד אותנו פה כמה וכמה יסודות מאוד חשובים וגדולים בעניין התשובה. כי החודש הזה זה חודש שמסוגל לתשובה. זה מה שכתוב, חודש הרחמים והסליחות, שכל השנה אנחנו צריכים לחזור בתשובה, אבל בחודש אלול יש סייעתא דשמיא מיוחדת, יש סיוע מיוחד לעניין התשובה. לכן צריך קצת ללמוד את היסודות של התשובה, ובתורה הזאת רבנו אומר כמה וכמה נקודות מאוד מאוד יסודיות ומרכזיות בזה. רבנו מתחיל את התורה ביסוד, הוא אומר, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. לפני שאדם חוזר בתשובה, עדיין אין לו הוויה בעולם. והוא בבחינת נקרא שם אקיה. אקיה זה אהיה, עתיד להיות. עדיין הוא לא קיים בעולם, הוא עתיד להיות קיים בעולם. זה צריך להבין למה הכוונה של הדבר. ואז שאדם נמצא בהנהגה הזאת, או במציאות הזאת, שזה נקרא תרם התשובה, אז השם שולח לו שפיכות דמים וביזיונות. והוא יצטרך לעבור את הבחינה הזאת, וכשבאים עליו הביזיונות, עיקר העבודה של האדם בזמן הזה, זה לקבל את זה באהבה. זה הכוונה, ישמע ביזיונו ידום וישתוק, זה לא רק לשתוק לביזיונות, אבל בלב לכעוס, אלא להשתדל, כמובן זה העבודה של כל החיים, להשתדל לקבל את זה באהבה. ואז אדם הופך להיות דום, מדם מתהפך להיות דום, וכשמתהפך דם מדום, יהיה מן השומעים חרפתם ואינם משיבים, ולא ידקדק על ביזיון כבודו, וכשמקיים דום לשם, היינו השתיקה, אז הקדוש ברוך הוא מפיל לו חללים חללים, כמו שכתוב, דום לשם והתחולל לו, והוא יפיל לך חללים. וזה מה שאמר דוד המלך, לבי חלל בקרבי. ואז נתמעט אדם שבחלל השמאלי, וזה בחינת זביחת היצר. ועל ידי זה זוכה לכבוד אלוקי, כמו שכתוב, זובח תודה, יכבדני. ודרשו חכמנו זיכרונם לברכה, שכל זה הולך על זביחת היצר הרע. וכשאדם זוכה להפוך דם לדום, אזי הוא זוכה לאות א', מתחיל להאיר בתוכו האות א', כי האותיות של לשון הקודש, כל אחד זה אור רוחני. כל פעם שאנחנו לומדים תורה, אנחנו לומדים אותיות, צריך לדעת, אנחנו ממשיכים אור רוחני. אנחנו ממשיכים לתוכנו אור רוחני, ואנחנו ממשיכים את האור א', על ידי שאדם הופך את האדם לדום, הוא ממשיך על עצמו את האות א', זה נבנה. זה כמו שבהתחלה כותבים את האות א' רק בדקות גדולה מאוד. אז זה כבר קיים, אבל זה עדיין רק רושם. לאט לאט ממלאים את האות הזאת, עד שיש בשלמות את האות א', ואז האות א' מצטרפת לאותיות דום. ואז מה אנחנו מקבלים ביחד? אדם. ואז אנחנו מתחילים להיכנס לגדר של אדם. כל זה אומר רבנו פה בקצרה בתורה הזאת. עכשיו נתחיל להתבונן בכל נקודה ונקודה, כי יש פה איזה יסודות מאוד גדולים. השאלה הראשונה שמתעוררת פה, ותמיד שלומדים את התורה הזאת, שואלים את השאלה. רבנו אומר, עיקר התשובה ישמע ביזיונו ידום ואשתו. לכאורה זה לא ברור, אפילו זה קצת קשה. מדוע? מכיוון שכבר מתקופת חז"ל, ואחר כך מתקופת הראשונים, ואחד הגדולים ביותר מבין הראשונים שעסקו בכל ענייני התשובה היה הרמב״ם. והראשונים, חז"ל והראשונים מגדירים לנו מהי תשובה. הם מגדירים לנו הגדרה אחרת. מה הם כותבים לנו, מה זה תשובה? תשובה זה שאדם יתבונן על הטעויות שהוא עשה, יעשה וידוי על זה, יתחרט על זה, יצטער שעשה את מה שעשה, יעשה וידוי, יגיד לקדוש ברוך הוא, אני מבקש סליחה, עשיתי כך וכך, ויקבל על עצמו שיעשה בכל יכולתו, בכל כוחותיו, לא לחזור על הדבר הזה. אדם גנב, עכשיו הוא מבין שזה אסור לעשות את הדבר הזה, הוא מתבונן בדבר, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, גנבתי, אני מבקש, מבקש סליחה, מתחרט על הדבר הזה, ואני מקבל על עצמי, שכל מה שאני אוכל לעשות, כל מה שבידי אני אעשה כדי לא, יותר מכאן לאבא שאני יותר לא אגנוב. זה נקרא בלשון חז"ל והראשונים, חרטה, וידוי וקבלה על העתיד. ודאי שבפשטות זה דרך התשובה, כמו שהרמב״ם כותב.
רמב״ם כותב בהלכות תשובה, שזה חרטה, וידוי, קבלה לעתיד, זה הדרך של, זה הדרך של התשובה. ובאמת אנחנו מאוד מבינים, את הרמב״ם אנחנו מאוד מבינים, שזה, שאדם רוצה לחזור בתשובה, קדוש ברוך הוא פותח לנו דרך, הוא אומר לנו, תתחרטו, תבינו מה עשיתם, תתבוננו בדבר הזה, תבינו מה עשיתם, תקבלו, תתחרטו על הדבר הזה, ומכאן ולאבא, תקבלו על הצלחה שלא לעשות את זה. מאוד מובן מה שהרמב״ם ושאר הראשונים כותבים, שזה דרך התשובה. הנה בא רבנו, ואומר עכשיו, יסוד חדש לגמרי. רבנו אומר, עיקר התשובה, כלומר, עיקר דרך התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. מדוע, מדוע רבנו שינה את זה בעצם, מהמהלך שכתבו בעצם חז"ל והראשונים? מה הסיבה שרבנו בא ושינה את כל הדרך של התשובה? אומר לנו, עיקר התשובה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. השאלה, האם רבנו חולק על הרמב״ם, וזה שתי דעות נפרדות? אז זה קצת צריך להתבונן בנקודה הזאת, כי באמת יש פה, יש פה נקודה עמוקה בדבר הזה. כתוב, הזוהר הקדוש כותב, שכל דבר, כל דבר בעולמנו, הקדוש ברוך הוא ברא אותו בבחינת התגליה והתקסיה. מה הכוונה? נגלה ונסתר. אין לך דבר בעולם שאין בו צד נגלה וצד נסתר. יש, לכל דבר יש הסתרה, יש דברים נסתרים מהעיניים שלנו, מההבנה שלנו. אחד הדברים היותר נסתרים מאיתנו, זה המציאות, זה המציאות שלנו בעצמנו. הנפש שלנו, אנחנו לא מכירים את הנפש שלנו. פירוש הדבר, יש חלק בנפש שאנחנו כן מכירים, מודעים לחלק הזה, שאנחנו יכולים להתבונן ולהבין את זה, אבל צריך לדעת שבנפש שלנו יש גם הרבה מאוד חלקים שאנחנו לא מכירים, אנחנו לא יודעים. יש הרבה דברים שאנחנו יודעים מה עשינו, אבל גם יש הרבה דברים שאנחנו בכלל לא יודעים מה עשינו. אנחנו לא יודעים איפה היינו בסדר ואיפה לא היינו בסדר. מדוע? כי הדברים נסתרים, הם נסתרים מעינינו. והסיבה היא, כי ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. נגלה ונסתר. זה מה שנקרא בזוהר התגליה והתקסיה. כל העולם, יש חלקים שאנחנו מבינים, יש חלקים שאנחנו לא מבינים. זה דרך בריאת העולם. הפסיכולוגים לפני כמה עשרות שנים, לפני בערך כמאה שנה, הגיעו למסקנה שיש כזה דבר שנקרא תת מודע. אז בפסיכולוגיה זה היה חידוש מאוד גדול. אבל באמת, על פי התורה והקבלה והחסידות, זה כבר כתוב לפני 2000 שנה. הזוהר כותב את זה כבר לפני 2000 שנה. כן, זה נכון. יש דבר שהוא נקרא תת מודע. מה זה תת מודע? יש בתוכנו כוחות, רצונות, מידות, תכונות, שאנחנו לא מכירים אותם, אנחנו לא מודעים להם. זה באמת נכון, אנחנו באמת לא מודעים לדברים האלה. הקדוש ברוך הוא כך ברא את העולם. אומר, פה רבנו אומר יסוד מאוד גדול. על מה שאדם יודע, על מה שאדם יכול להתבונן, לזכור, להבין, אדם יכול לעשות את התשובה שהרמב״ם כותב, וצריך לעשות את התשובה. זאת אומרת, שאדם צריך להתבונן, אם למשל, אתמול כעסתי על מישהו שכמעט הרגתי אותו, והיום אני מבין שעשיתי טעות בזה, לא התנהגתי כראוי, אז אני עכשיו אעשה חרטה, וידוי, ואני אקבל על עצמי שאני אשתדל בכל כוחותיי, מכאן ואילך יותר לא לכעוס. אם אדם, כל מיני דברים לא טובים שאדם עשה, הוא מתבונן בהם, הוא זוכר אותם, הוא יודע אותם, תתחרט עליהם, תקבל על עצמך שלא תעשה, הקדוש ברוך הוא סולח. כמו שהקדוש ברוך הוא מקפיד על עבירות, ככה הוא גם סולח ברגע שאנחנו מתחרטים. ברגע שאנחנו, כל מה שאנחנו צריכים לעשות למעשה, להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. זה מה שכתוב, קחו עמכם דברים ושובו עד השם אלוקכם. מה זה קחו עמכם דברים? כתוב במדרש, קחו עמכם דיבורים, תדברו, תדברו עם הקדוש ברוך הוא. צריך לדעת, יהודי אומר לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, מתחרט על מה שעשיתי, הקדוש ברוך הוא סולח לו. כמו שאנחנו מאמינים, זה רבנו אומר, כמו שאתה מאמין, שעבירה עושה קלקול, תאמין שהתשובה עושה תיקון. כמו, אם אתה מאמין שיכולים לקלקל, תאמין שיכולים לתקן. אנחנו צריכים להאמין בכוח הזה. באמת שיש זה כוח גדול מאוד. אבל, אומר רבנו, דבר גדול מאוד פה. אומר, כל זה, אנחנו יכולים לעשות את זה על מה שאנחנו יודעים. על מה שמודע לנו, שאנחנו יודעים, יכולים לזכור, להבין איזה טעויות עשינו, אנחנו יכולים לעשות על זה וידוי, חרטה, קבלה לעתיד. אבל מה נעשה על כל החלקים, על כל מיני דברים שאנחנו בכלל לא יודעים שאנחנו טעינו בהם, ולא רק שאנחנו טעינו בעבר, מן הסתם גם טועים בהווה. יש דברים שגם היום אנחנו עושים טעויות ולא מתנהגים כשורה. מה נעשה על הדבר הזה? הרי לכאורה אדם לא יכול לחזור לזה בתשובה. למה לא יכולים לחזור בתשובה? כי אנחנו לא יודעים.
אנחנו לא יודעים את הנקודות האלה, לא מודעים להם. לדוגמה, ניתן דוגמה לדבר כדי קצת להבין את זה. החלקים הגלויים, אנחנו יודעים, זה מובן לנו. אדם גנב, אדם כעס, אדם ירביץ, כל זה זה לא בסדר, הוא עושה תשובה על הדבר הזה. אבל יש תכונות ויש מידות בתוכנו שבאמת אנחנו צריכים לחזור עליהם בתשובה, אבל אנחנו לא יודעים את זה. אנחנו לא יודעים שאנחנו צריכים לחזור עליהם בתשובה. כגון, לדוגמה, גאווה. הגאווה, יכול להיות שבדור שלנו, בפרט באזור הזה, אין כמעט את המידה הזאת, אז אתם לא יודעים על מה אני מדבר. כי זה, אבל בדורות הקודמים היה ניסיון של מידת הגאווה. היה כזה דבר, פעם זה היה כזה, בהיסטוריה של עם ישראל, היה ניסיון של מידת הגאווה. אדם מתגאה בתוך הלב שלו, ועכשיו הוא פועל מתוך הגאווה, הוא מדבר מתוך הגאווה, והוא בכלל לא יודע את זה. לדוגמה, שני חברים מדברים על איזה נושא, לומדים. עכשיו מבררים איזה נקודה. בגמרא, הרבה פעמים שהגמרא זה סוגיות, זה קושיות, זה קצת עמוק, אז רובן ושימון לומדים. רובן אומר דעה אחת, איך להסביר את הדברים? שימון אומר דעה שנייה. הרבה פעמים יש שלב ששימון כבר מתחיל להרגיש שרובן צודק. אבל כמה קשה יהיה לו להודות בדבר הזה? למה קשה לו להודות בדבר הזה? אם אני יודע שרובן צודק, זאת אומרת שאני טועה. בדבר הזה הוא יותר חכם ממני, הוא היה יותר חכם ממני. רגע, פה אני כבר לא בטוח שאני מוכן להודות על הדבר הזה. זה אני כבר לא כל כך נוח לי להודות בדבר הזה. שימו לב, בדרך כלל, מה קורה? שמעון בכלל אפילו לא יודע שהוא מתווכח עם רובן, הוא כבר ממשיך להתווכח עם רובן, לא בגלל שהוא חושב שהוא צודק ורובן לא צודק. בפנים הוא כבר יודע שרובן צודק, הוא כבר מבין שרובן צודק. אבל איך אני יודע? עכשיו אני אבוא ויודע בדבר הזה, אז זאת אומרת שרובן יותר חכם ממני. לא מוכן להודות. מאיפה זה באה הנקודה הזאת? נקודה סמויה, נקודה בתוך הלב שלנו של גאווה. ההקפדה. כמה פעמים אדם מקפיד על זולת, על מישהו, על אחר, על זולתו, והוא לא יודע את זה בכלל. הוא אפילו לא שם לב אפילו בכלל שהוא יקפיד. לפני שנים שמעתי שיחה מאדמור מפוריסוב, ואז הוא אמר שלפעמים האדם בבית כנסת, משהו מרגיז אותו, הוא אומר, אתה יודע איך הוא יכול להקפיד על השני שהוא מרגיז אותו? למה הוא ירגיז אותו? אולי הוא דיבר, אולי הוא, הכובע שלו לא מצא חן בעיניו, אי אפשר לדעת, אולי הוא לא חייך בחיוך הנכון, הוא מקפיד עליו. אחרי השיעור הזה סיפר לי ידיד שלי, הוא אדם מאוד עדין נפש, הוא אמר לי, תראה, אחרי שהוא אמר לי, פתאום נזכרתי, יש אצלנו בבית כנסת בן אדם, שהוא מדבר, אומר, הוא מדבר והוא מפריע לי בתפילה. אומר, אני קבעתי בליבי שהבן אדם הזה שמדבר לפי האמת, הוא חייב מיטה. באמת אני מקווה שהוא ימות בידי שמיים. אני לא אלך להרוג אותו, אבל הוא חייב מיטה בידי שמיים. השם יהרוג אותו כבר. אז הוא בא ואמר את זה, הוא סיפר לי את זה. אמרתי לו, אתה יודע, אין שום פוסק בעולם שמחייב מיטה על זה שאדם מדבר בבית כנסת. זה לא בסדר שהוא מדבר. אבל להרוג אותו בגלל זה, או לחשוב ש... מה זה? הקפדה שבלב, שאנחנו בכלל לא שמים לב לדברים האלה. צריך לדעת, בליבנו יש הרבה מידות, יש הרבה תכונות שאנחנו לא מכירים אותם, בכלל לא מודעים להם. ובאמת, התורה לא אומרת לנו לחזור בתשובה רק למעשים לא טובים שאנחנו יודעים. זה נכון, בוודאי צריך לחזור על זה בתשובה. אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה שנתקן גם את הדברים שנמצאים בתוך הלב שלנו. שכתוב בתורה לא תרצח, עשרת הדיברות, הקדוש ברוך הוא אמר בהר סיני, לעם ישראל לא תרצח, יש קושיה, מקשים המפרשים פה קושיה, הרי הקדוש ברוך הוא עשה את ההתגלות האלוקית הכי גדולה, שהייתה מבריאת העולם עד ביאת משיח צדקנו, זה מתן תורה, נתן לנו את התורה, אמר לנו את עשרת הדיברות, הוא אומר לנו דברים אלוקיים, זה עכשיו זה הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, הוא אומר לנו לא תרצח, שואלים המפרשים קושיה על זה, שואלים על זה שאלה, הרי מה שכל אדם יכול להבין בשכל שלו, שחייבים לחוקק חוקים נגד רציחה, כי אחרת איזה חברה תהיה לנו, חברה של רוצחים, אם לא יהיה חוקים. יש איזה מדינה בעולם שלא כתוב בחוק שלהם איסור רציחה? בוודאי שזה כתוב בכל מקום. כל מדינה קצת תרבותית, קצת נאורה, אז בוודאי שכתוב שם לא תרצח. אם אתה לא תרצח, האדם יכול להבין מההבנות, מהחוכמה שלו בפשטות, בשביל מה הקדוש ברוך הוא צריך להתגלות,
בגילוי אלוקי כל כך גדול, ולהגיד לנו לא תרצח. גם אם הוא לא היה אומר לנו את זה בעשרת הדיברות, היינו מבינים מעצמנו שאסור לרצוח, והיינו עושים חוקים כנגד הרציחה. למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לנו? לכן צריך לדעת שלא תרצח של עשרת הדיברות, זה לא הלא תרצח של החוקים של, של הגויים, או באומות אחרות. מה זה? שם זה כפשוטו, לא תרצח. עשרת הדיברות זה ודאי שגם לא תרצח כפשוטו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, תכלית, מה שנתתי לכם את התורה, זה לא שאתם לא תהרגו אחד את השני, אלא הרבה יותר עמוק, הרבה יותר פנימי, שאת הרצון של ההקפדה והכעס והמחלוקת, שמשם בעצם נובע בסופו של דבר הרציחה, אם אדם כבר הגיע למצב שהורג את השני, זה הכל מתחיל מאיזה נקודה פנימית של כעס, של הקפדה על מישהו שהולך ומתפתח, עד שמביא, יכול להביא את האדם למצב כזה. התורה אומרת לנו, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אני רוצה שאתם תעבדו על הנקודה הזאת לעקור את כל השורשים של המידות הרעות מתוככם, מהפנימיות שלכם. שלא תנאף, זה לא שיהיה שבפועל אתה לא נואף, אלא תעבוד על, תחפש דרך, תחפש כלים, איך אתה זוכה לעקור את כל המידות הרעות, את כל התאוות המיותרות מעומק הלב שלך. איך אתה זוכה לעקור את זה מעומק הלב שלך. זה העניין של התורה. לכן התורה זה לא רק לתקן את המעשים, שזה גם נכון לתקן את המעשים, אבל התורה היא הרבה יותר עמוקה ופנימית. התורה אומרת לנו, הקדוש ברוך אומר לנו, אני רוצה שתעקרו, שתחפשו דרכים, זה עבודה של כל החיים, זה לא עבודה של שבוע או חודש, כל החיים זה איך אנחנו זוכים להוציא מתוכנו את כל המידות הרעות, גאווה והקפדה. ככל שאדם זוכה לנקודה הזאת, זוכה לעבוד את הנקודה הזאת, אז האדם זוכה להתחיל להרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא בתוכו. על זה איך אפשר לעשות תשובה? אם אנחנו לא מודעים לדבר הזה, ואנחנו בכלל לא יודעים, אדם, הרבה פעמים רואים את זה בעניין של שלום בית. רוב הבעיות של שלום בית זה מתחיל מגאווה. פשוט, הוא קצת, הוא מרגיש, מה זאת אומרת, אני הבעל, איך קוראים, מה זה בעל ואישה, מה זה בעל? בעל, אני הבעלים. את הרכוש שלי, מה זאת אומרת, איך את מעיזה, איך העזת לחלוק עליי? זאת אומרת, לא, זה הרבה יותר מזה. הרי באתי הביתה, איך לא היה פרוס פה שטיח אדום? וזה שאני לא ביקשתי ממך ניגונים של מלכות, תגידי תודה על הדבר הזה, אני מקל עלייך, אבל לפחות את המינימום, את רואה שאני מקל עלייך, אני מתחשב בך. איך את לא מתייחסת אליי כמלך? יש איזה נקודה, לא מתייחסת אליו כמלך, והוא אנחנו מחפר אבון, מתחילים לשלוף אקדחים, סכינים, קרבות מתחילות פה, אחר כך גם היא נפגעת, ואז היא מתחילה גם כן. מאיפה השורש, מאיפה זה מתחיל? גאווה, יש פשוט גאווה בתוך הלב של האדם. אתה צריך להיות המלך, זה נכון, כל בעל, אתה המלך, זה אפילו המן השיג את הדבר הזה, או החשברוש שאמר לו, מה אני אכתוב באגרות? הוא אמר לו, כל איש שורר בביתו, כמובן, כל איש שולט בביתו, זה השגה של המן, המן זה המלך, וגם המלך השיג את ההשגה הזאת. אבל צריך ענווה, צריך לדעת איך לדבר עם השני, זה לא עכשיו לבוא לדרוש את המלכות בתוקף, כל הבעיות, בדרך כלל, כל הבעיות, בין אדם לחברו, וזה כמעט כל המחלוקות בעולם, מתחילים משורש של גאווה. ברגע שיש גאווה, זה רק עניין של זמן, עוד מעט יריבו אחד עם השני. אם לא יהיה פה יריות, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא, על זה שלא הגענו ליריות. כל זה נמצא בתוכנו, בתוך הלב שלנו. השאלה הגדולה פה, אנחנו מבינים, התורה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, כדי שנחפש דרכים, איך אנחנו זוכים לתקן גם את זה מתוכנו. פה מתעוררת השאלה, אם אנחנו לא מודעים לזה, אם אנחנו לא יודעים איפה בעצם הבעיות שלנו, איך נוכל לתקן את זה? איך אדם יכול לתקן? מלא, מה שאני מבין, מה שאני יודע, בסדר, אז אני יכול לתקן. אבל מה שאני לא יודע, אני לא יודע את זה. אם הייתי יודע, הייתי מוכן לעשות את הכל בשביל לתקן את זה, אבל אני לא יודע את זה. פה רבנו, הוא מגלה לנו את הסוד. הוא אומר, עיקר התשובה, על מה עיקר התשובה? על הדברים שאדם לא יודע, מה שהרמב״ם כותב, חרטה, וידוי, וקבלה לעתיד, זה על הדברים שאנחנו יכולים לדעת, שאנחנו יכולים להבין ולגלות שלא היינו בסדר. אבל רבנו מדבר על הבחינות שאנחנו לא יודעים, על אותם דברים שיש בתוכנו ואנחנו לא יודעים אותם, על זה רבנו אומר, עיקר התשובה, ישמע בזיונו אדום ואשתו. למה? איך זה מגיע, הבחינה הזאת? אומר, רבנו יגלה לנו פה סוד בהנהגה של הקדוש ברוך הוא.
אומר רבנו, תדע לך, שברגע שאתה רוצה לחזור בתשובה, על הדברים הסמויים אתה לא יכול לחזור בתשובה, והקדוש ברוך הוא יודע שאתה לא יכול לחזור בתשובה, אבל אתה רוצה, אתה רוצה לחזור בתשובה, אתה אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לחזור בתשובה, בעזרת השם, עוד חודש ימים, בדיוק עוד חודש ימים, בעזרת השם נהיה אצל רבנו, ונגיד בציוד של רבנו, נגיד תיקון הכללי, נגיד לרבנו, רבנו, תעזור לנו לבוא לתיקון הנצחי שלנו, תעזור לנו לבוא, אנחנו רוצים לתקן את הכל לגמרי, צריך לדעת, בעזרת השם נדבר על זה, אם נספיק היום, אם לא, בשבוע הבא, צריכים לדעת, לקבל אחריות על העניין הזה של מה שאומרים בציון של רבנו, צריך להיות אחראים לזה, מדוע? כי תדע לך, מה שתבקש תקבל, אז אם אתה תבקש לעשות תשובה שלמה, רבנו יעזור לך לעשות תשובה שלמה, יסייעו לך משמיים לעשות תשובה שלמה, מהי התשובה על אותם דברים שאנחנו לא יודעים, שאנחנו לא מודעים להם, פה רבנו מגלה לנו סוד, משמיים ישלחו לך ביזיונות, כל הביזיונות שאנחנו עוברים בעולם הזה, מה זה ביזיונות? ביזיונות, יש לזה כמה צדדים, כמה חלקים. קודם כל, כפשוטו, שהיה איזה מישהו שהתנדב לבזות אותנו. קיבל על עצמו במסירות נפש, הוא אמר, אני רוצה לתקן את החבר שלי, והוא קיבל איזה שיגעון בראש, קם בבוקר, ופגש אותך ברחוב, רבע שעה, 20 דקות, לא הפסיק לבזות אותך. אתה צריך לדעת, כל פעם שאנחנו מקבלים ביזיונות ממישהו, לא תמיד קל לנו, זה לא תמיד קל לנו, אבל צריך לדעת, לפי האמת, יש הלכות חושן משפט, זה נקרא שכר שכיר. בן אדם עושה עבודה, אתה חייב לשלם לו. הוא עושה לך כזאת עבודה, כזאת תועלת, אתה חייב לשלם לו על זה שהוא ביזה אותך. זה לא, אחרת אתה תהיה חייב לו. זה בחושן משפט כתוב במפורש. בן אדם, הוא עשה לך, הוא שכיר יום נקרא. אם זה ביום הוא שכיר יום, אם זה קרה בלילה הוא שכיר לילה, אתה חייב לשלם לו על זה. אתה יודע איזה תועלת הוא עשה לך. אז קודם כל, משמיים שולחים, מישהו שיבזה אותנו, וכל זה למה? ואתה לפעמים, הרבה פעמים, אתה בכלל לא מבין, מה קרה לבן אדם? הוא השתגע? מה הוא רוצה ממני? פתאום החבר, הבעל הבית, האישה, הילד, ההורים, לא משנה, מוציא מישהו, יש 7.5 מיליארד אנשים בכדור הארץ, זה רק בשביל התיקון הזה. שתמיד ימצאו מישהו פנוי לשלוח לנו ביזיונות. פתאום מישהו בא ומבזה אותנו. אנחנו ישר בטבע מקפידים, בפרט אם הוא לא צודק. בפרט שהוא לא צודק, אז אנחנו אומרים, רגע, מה הולך פה? רוצים להרביץ לו, רוצים לענות לו, להחזיר לו. אבל צריך לדעת, צריך לדעת. זה מה שרבנו מגלה. לנו פה יסוד מאוד גדול. אם משמיים אתה רואה שמבזים אותך, השם אמר לו כלל, כמו שאמר דוד המלך, השם אמר לו כלל, השם אמר לו לבזות אותך, למה? מכיוון שאתה רוצה לחזור בתשובה, ועל הדברים שאתה לא יודע, אתה לא מכיר, אתה לא מודע להם, אתה לא יכול לחזור בתשובה, אז אומר רבנו, זה ההלכה בהלכות תשובה של הדברים שאנחנו לא מודעים, שולחים לנו ביזיונות, ברגע שאנחנו זוכים לקבל את זה באהבה, אנחנו מקבלים, זוכים לשתוק על הביזיונות האלה, מה נעשה עם הדבר הזה? הבן אומר, דם הופך להיות דום, פתאום האדם מתחיל להשתנות, מדוע? כי האדם מתקן בזה בעצם את כל הדברים שהוא לא יודע, אם לאדם יש גאווה, כעס, הקפדה, הבחינה של הביזיונות מתקנת את המקומות האלה, לכן זה מתאר את האדם, הבחינה של הביזיונות זה מתאר את האדם, זה צד אחד של הדברים, אבל יש עוד צד של הדברים, שביזיונות זה לא רק שמישהו בא ומבזה אותנו, אלא ביזיונות זה גם הכישלונות שלנו בחיים. כל מיני כישלונות. אדם רצה לפתוח עסק. שנה שלמה עבד על העסק, מסר את הנפש יום ולילה, אחרי שנה של מסירות נפש, הוא לא ראה מי זה היה, אם היה רואה, היה מקפיד עליו, הוא לא ראה, מישהו תפס את העסק הזה, כמו שמרימים איזה כלי זכוכית מאוד יקרה ועדינה, ירים את זה לגובה, פתח את הידיים, בום, הכל התרסק לרסיסים. אם היום אם בן אדם יוצא אחרי שנה מעסק בפחות ממיליון שקל חובות, הוא צריך להגיד מזמור לתודה לקדוש ברוך הוא. זה אחד התיקונים של הדור שלנו, זה לרסק. פשוט אדם עובד, מסר את הנפש. אותו דבר, לא רק בעניין של עסק גשמי, גם בעסק רוחני. אדם מחליט, אני עכשיו פותח ישיבה, פותח כולל, פותח מוסד לחסד, עושה צדקה, כמה שהוא רוצה, ואומר לשם שמיים, אני עושה את זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. כל מה שהוא עושה, לא הולך לו. הכל נשבר, הכל דבר ודבר שהוא עושה, הוא מרגיש רק כישלונות, ולא אי הצלחה. הבן אומר לנו,
תבין, זה לא טבע, זה לא בגלל שאתה לא כישרוני, או שבדיוק עכשיו זה לא תקופה טובה לעשות את הדבר הזה. הבן אומר, זה, תדע לך, אין טבע בדברים האלה. אין בדברים האלה שום טבע, ומדוע אין בזה טבע? מכיוון שהקדוש ברוך הוא עכשיו הניג אותך, הוליך אותך, שתקבל צער, תקבל ביזיונות, למה? כדי לזכך את הדמים האחורים, זה את אותם דברים שאתה לא יודע, שאתה לא מודע להם, לזכך אותם, בשביל זה שלחו לך את הביזיונות האלה, את האי הצלחה, כל האי הצלחה שלנו בחיים, שיש כאלה, יש כאלה שאפילו, יש אפילו תורות בפסיכולוגיה, אנשים שנקראים בעלי כישלון, הם לא מצליחים, אז הפסיכולוגים מסבירים, כל מיני הסברים, רבנו מסביר הסבר קצת שונה, רבנו אומר, פשוט משמיים שלחו לך את הביזיון הזה, אל תתבלבל, אל תחשוב שאתה לא מוצלח, אל תחשוב שאתה לא מוכשר, אולי עכשיו כל החברה לא בנויה לרעיונות שלך, לא, לא, הכל בנוי הכי טוב בשבילך. שולחו לך את הכישלון הזה, את הביזיון הזה, רבנו אומר, למה? בשביל תשובה, בשביל שתחזור בתשובה. ובאמת אין סיבה אחרת, שלא נתבלבל בדבר הזה, אין בזה שום סיבה. לפעמים יש, בפרט אם אדם הוא רוחני, יש לו יכולת להגיע למקומות גבוהים, ישלחו אותו, יכולים, לפעמים יכולים לשבור אותו לרסיסים. מי מעיד על עצמו ששברו אותו לרסיסים? כל משבריך וגליך עליי עברו. תהילים זה לא שירה מודרנית. אתם יודעים איך כותבים היום שירה מודרנית? מישהו, יש לו קשר עם שוררים מודרניים? אני אגיד לכם איך. הם שתיים בלילה, בדרך כלל זה טוב שיהיה גשם בחוץ, הם מדליקים תנור וכוס קפה, והחלון סגור, אבל הוא יכול לראות את הגשם, התריס פתוח והחלון סגור, הוא רואה את הגשם, שתיים בלילה, אור חלש, אז זה נקרא פרוזה, אז הוא מקבל השראה, הוא כותב שירים. דוד המלך גם כתב בשתיים בלילה שירים, הוא גם כן, תהילים, זה שירים, זה השירה של דוד המלך. מה ההבדל? ההבדל שדוד המלך רדפו אחריו בחוץ, בתוך הגשמים, בשעה שתיים בלילה, ואז הוא כתב את השירים שלו. לכן, כל מה שכתוב בתהילים זה האמת הפנימית של דוד המלך, זה לא איזה דמיון כזה, השראה, אלא דוד המלך רדפו אחריו בערים, ביערות, רצו להרוג אותו אין ספור פעמים, ומשם יצא התהילים. דוד המלך אומר, כל משבריך וגליך עליי עברו, זה כפשוטו, הקדוש ברוך הוא, 70 שנה שדוד המלך היה בעולם הזה, אז הגמרא אומרת, אפילו כל כך היה צריך לעבור משברים וגלים, כתוב בגמרא במסכת ברכות, אפילו חלום טוב אחד לא היה לו כל ימי חייו, כל לילה היה לו אפילו חלום לא טוב, אפילו בשינה היו עושים לו משברים וגלים לדוד המלך. אבל דוד יכל להפוך את כל זה, את כל זה, מה הוא הפך? לצעקה, לדיבורים, לתפילה לקדוש ברוך הוא. אז זה צריך לדעת כלל גדול, שהאדם עובר משברים וגלים, כתוב בגמרא, סיפור, דבר נורא מאוד, אומר דוד המלך, אני מעיד עליי שאם תחתכו לי את הבשר, לא תמצאו טיפה דם אחד. למה? אומר, הביזיונות שביזו אותי כבר, ייבשו לי את כל הדמים שיש בתוכי. נשאר בלי דמים מרוב הביזיונות שהוא קיבל. אבל דוד המלך יכל לקחת את כל המציאות הזאת, כל המשברים, הגלים ואת כל הביזיונות, שהוא ידע הסוד. הוא, מה הסוד שהוא ידע? הסוד שדוד המלך ידע, השם אמר לו כלל. והזוהר הקדוש אומר שבשעה שדוד אמר את הדבר הזה, דוד המלך אמר את זה, באותה שעה הסתכל בחוכמה עליונה. זה החוכמה האמיתית של העולם לדעת שמה שעובר עלינו משברים וגלים, זה לא עכשיו, הוא לא בסדר. זה, לפני כמה ימים מישהו אמר, בא ואמר לי, אני לא יודע איך הקדוש ברוך הוא ברא בכלל כזאת אישה כמו אשתי. אני בכלל לא הייתי בורא כזאת אישה. לא רק שאני לא הייתי מתחתן איתה, לא הייתי בורא בכלל אישה כזאת. אז אמרתי לו, אתה צריך להבין, אתה צריך לבקש מאשתך סליחה. אמר לי, אני צריך לבקש, אתה יודע איך היא מדברת אליי, אתה יודע איך היא מבזה אותי? אמרתי לו, ודאי, אתה צריך לשלם, אתה צריך לבקש ממנה סליחה. אמר לי, על מה אני אבקש ממנה סליחה? אמרתי לו, תראה, היא, מה שהיא מדברת איתך זה לפי התיקון שאתה צריך לעבור. תראה, אתה צריך לעבור תיקון כזה קשה, תבקש ממנה סליחה שמשגים לה את השכל שתבזה אותך בכאלה ביזיונות, וכל זה רק בגללך, זה לא בגללה, זה בגללך. הוא אמר לי, רגע, אתה, הוא אמר לי, מה, אתה רציני? אמרתי לו, כן, אשתך מסכנה, היא קיבלה כזה בעל קשה, שצריך לעבור כאלה ביזיונות, כאלה תיקולים בעולם, משגים לה את השכל שתבזה אותך. אתה חייב, אתה ממש חייב לבקש עונה סליחה. טוב, אז הוא הלך לבקש עונה סליחה, הדבר הזה. אז זה הבחינה שאדם, אז זה מה שהזוהר הקדוש אומר,
שאדם יודע שכל הכישלונות, הביזיונות, כל זה, זה בחינת השם אמר לו כלל. הכוונה זה מעט השם יצא לטובתנו. את אשר יואב השם יוכיח. כל הזיכוך שהאדם עובר, שאדם עובר, זה על ידי הבחינה הזאת. לפני כמה שנים, שמעתי מהרב ברלנד שליטה שאמר, שלמה הדבר דומה? יש בניין של 100 קומות. יש מדרגות, אפשר לעלות 100 קומות, זה לא קל. ייקח כמה זמן, ננוח בדרך, נעלה את ה-100 קומות האלה. אבל יש מעלית. תיכנס למעלית, כל מה שאתה צריך ללחוץ על כפתור 100, בשלוש שניות הוא לוקח אותך לקומה 100. זה משל, מה זה הנמשל? אומר, הרב אמר, מעלית זה ביזיונות. כל פעם שאתה שותק בביזיון, אתה נכנס למעלית, מעלים אותך כבר, חסכו לך עוד 100 קומות ללכת ברגל. זה מיד מעלה אותך 100 קומות. אז רק יודעים את הסוד הזה. אז זה בחינה נוספת. אז אמרנו, שתי בחינות בביזיונות. אחד זה כפשוטו, שמבזים אותנו. הבחינה השנייה זה שאנחנו לא מצליחים. יש לנו כל מיני כישלונות. עובר לנו כל מיני כישלונות. אבל יש עוד דבר, יש עוד דבר, וזה שלפעמים אדם יש לו, ברוך השם, יש לו יראת שמיים, והוא רוצה את האמת, והוא מוסר את הנפש, הנקודת האמת, ואז האדם נכשל בדברים אפילו של התורה. זה הכי קשה לברר את זה. על שאדם נכשל בדברים של התורה, פתאום האדם אומר, זהו, הוא למד, הוא הבין, הוא קיבל, בפרט הוא היה בראש השנה באומן, הוא אומר, זהו, מהיום והלאה, אני שומר עיניים. שלושה שבועות הוא זכה, לא ראה שום דבר, ממש היה בחינת הבטלר העיוור. אחרי שלושה שבועות, פתאום הוא עובר, כאילו נתנו לו תפקיד בעיריית תל אביב או חולון, והוא חייב למסור דוח על כל מה שקורה ברחוב. פתאום, תשאל אותו כל דבר שקורה ברחוב, הוא יכול לכתוב לך דוח, הכל, הוא מפרט לך. בדיוק, כל מי שעבר ועברה ברחוב, כל הפרטים, הוא יכול בדיוק לכתוב. זה כאילו שהוא עובד בעיריית חולון, עכשיו ביקשו ממנו, עכשיו למסור איזה דוח על הדבר הזה. בא בן אדם ואומר, אבל אני כל כך רוצה, אני השתדלתי, אני מוסר את הנפש, לשמור את העיניים. הכי קשה, הכי קשה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא זה בנקודת הכישלון. שאדם נכשל בדברים שאפילו, שהם נגד התורה, לכאורה הם נגד התורה, פה הכי קשה לאדם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. למה? כי האדם אומר, מה, אז אם ככה אני, הכל לא בסדר. אבל צריך לדעת, לא, יש בחינה, נקודה מאוד עמוקה, יש נקודה מאוד עמוקה, שלפעמים הביזיונות ששולחים על האדם, זה שהוא לא יצליח גם בדברים של התורה. גם בדברים של התורה הוא לא יצליח. ושם הניסיון הכי גדול, כי אדם שיש לו קצת יראת שמיים, הוא נבעל מהמקום הזה, הוא נחרד, הוא אומר, מה, תראה מה זה, אני אמרתי, קיבלתי על עצמי, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, הוא למד את שער הכעסים בספר ראשית חוכמה, הוא יודע כמה זה לא טוב לכעוס, ולא רק זה, הוא דיבר עם חברים, הוא חיזק אותם, אסור לכעוס, וכאילו אם אתה כועס, אתה מאבד את הנשמה, הכל טוב ויפה, שלושה שבועות הוא מוסר רק דרשות, והוא בתפילות, שרק לא לכעוס. ניסיון הכי קטן אחרי שלושה שבועות, והוא רחום מחפר עוון מה שקרה בבית. כל הצלחות קודם כל התנפצו. זה הסיבה גם, אמרנו לפני כמה שבועות, שהסיבה שעכשיו משמיים הורידו את העניין של כלים חד פעמיים, זה הכל רק שלא ישברו את כל הצלחות בבית. אחרת בכל הבתים היו שוברים את כל הצלחות בדור שלנו. לכן זה כלים חד פעמיים, אפשר לזרוק, זה לא בעיה, זה, גם אם זה פוגע, זה שום דבר לא עושה. אז יש כזה דבר, בחינה כזאת, שאדם נכשל גם בדברים של, לכאורה נגד התורה. ובאמת, יש בזה נקודה עמוקה. כמובן שמצד ההשתדלות שלנו, מצד הרצונות שלנו, אנחנו עושים את הכל כדי לא להיכשל. אבל, בד בבד, צריך לדעת, קרה חלילה למישהו שהוא נכשל, צריך לדעת, פה זה הניסיון הכי גדול לקבל את הביזיון באהבה. מה זה לקבל את הביזיון באהבה פה בנקודה הזאת? זה לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא, אלא הפוך. להתחבר עם הקדוש ברוך הוא דווקא מתוך הכישלון. יש, כתוב, רבי צדוק הכהן מלובלין כותב, במובן בעוד ספרים, שיש דברים שהקדוש ברוך הוא הטביע בבריאה. צריך לדעת, יש דברים שמוטבעים בתוך הנפש שלנו. המדרש, יש מדרש רבה, מדרש נורא מאוד. המדרש אומר, אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. מי זה חסיד שבחסידים? המדרש אומר את זה על ישי, אביו של דוד המלך,
שכתוב שלא היה לו חטא אחד כל ימי חייו, הוא מת בעטיו של נחש, כלומר הוא מצדו לא היה חייב מיטה בכלל, רק מצד הגזרה, שביום הוכלך ממנו מות תמות, אז לכן הוא מת, אבל כל ימי חייו לא היה לו אפילו חטא אחד לדוד, לאישי, הוא היה מאוד ירא שמיים אישי. אומר המדרש, אומרים חזל, תדע לך, כמה שאישי צדיק, יש נקודות, יש מקומות, שגם אישה יכוון אך ורק להנאתו ולא לשם שמיים בדברים האלה. מה זאת אומרת? באיזה כוונה? מה הכוונה? אפילו חסיד שבחסידים מכוון להנאתו. יום אחד הביאו לאישה עוגת קצפת. עוגת קצפת הייתה של הקונדיטוריה הכי טובה אז בבית לחם של אותה תקופה. באותו רגע שהוא אכל וברך בורא מיני מזונות, אומר המדרש, תדע לך, יש בחינה שגם אישה לא יכול לכוון בהנאה הזאת לשם שמיים בשלמות. מה זאת אומרת? אם לא לכן לשם שמיים, אז למה הוא מכוון? להנאה שלו. כן, הוא מכוון להנאה שלו. זה בעוגת קצפת. בתאווה הידועה זה קל וחומר שיש את הבחינה הזאת, שאדם לא יכול לכוון לשם שמיים בשלמות. זה מדרש אומר. המדרש אומר את זה, זה מסביר רבי צדוק, הכהן מלובלין, את המדרש הזאת אומר, זה טבע שהקדוש ברוך הוא התביע בבריאה. זה טבע באדם. אדם לא יכול... כמה שיוצא לי לעשות דברים לשם שמיים, יש דברים שהוא לא יכול לעשות בהם לשם שמיים. למה? הוא יכוון פה להנאה שלו, ולא לכבוד הקדוש ברוך הוא. אם כך, אם זה, אז למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? למה הקדוש ברוך הוא עשה מציאות, שאנחנו בהכרח כן נכוון לעצמנו, ובאותו בחינה, לא רק שאנחנו, לפעמים רק האדם מכוון לעצמו, אבל לפעמים יותר מזה, הוא גם נכשל בגלל שהוא מכוון לעצמו. גם, אז הוא עובר על איזושהי בחינה של התורה. אז השאלה פה, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אם זה טבע בבריאה, שהאדם הוא נמצא במקום הזה, בשביל מה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? אז שמעתי לפני הרבה שנים, מאחד מהצדיקים אמר פה נקודה מאוד עמוקה, שאם האדם היה יכול לעשות את כל מעשיו לשם שמיים, אז היו כאלה צדיקים שהיו עושים את הכל לשם שמיים. אבל מה? מה היה קורה? אבל אז, איזה נקודה הם לא היו עושים לשם שמיים? בזה שהיו אומרים על עצמם, אנחנו עושים את כל מעשינו לשם שמיים. ואז, אם אדם היה שולט על הכל בשלמות, לאיזה מקום הוא היה מגיע? להיות הבעל גאווה הכי גדול בעולם. כי הכל תלוי בו, הכל תלוי בו, הנה, אני הצלחתי, אני הצדיק הכי גדול בעולם, כבר כמה דורות לא היה כזה צדיק, הנה ראיה, אני עושה כל מעשיי בשלמות, אין לי שום טעות, אני לא נכשל בשום דבר, אתה לא נכשל בשום דבר, אתה הופך להיות הבעל גאווה הכי גדול. מה הקדוש ברוך הוא עשה? הוא עשה במציאות שאדם בהכרח יהיו דברים שהוא ייקשל בהם, ולא יצליח, שיהיו דברים יותר חזקים ממנו, שאדם לא יכול לשמור את העיניים בשלמות, את המחשבה שלו בשלמות, וזה עוד במקרה הטוב, יש דברים קצת יותר חריפים מהדבר הזה, ואז כשקורה כזה דבר, מה הניסיון של האדם? מה הניסיון של האדם? אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא במקום הזה, אלא, קח את המציאות הזאת, זהו, אתה לא יכול פה לעשות לשם שמיים, אתה לא צדיק, נכשלת באיזשהו דבר, אל תיפול בדעתך, ממה שנכשלת, אלא, קח את הכישלון הזה, את הכישלון עצמו, תלך עם הכישלון הזה לקדוש ברוך הוא, ותגיד לו את האמת, תגיד לו, הקדוש ברוך הוא, אבא שבשמיים, אני בנקודה הזאת, לא יכול לעשות לכבודך, לא מצליח בשום פנים ואופן, לשמור את העיניים בשלמות, לא מצליח בשלמות להתגבר על מידת הכעס, או מידת הגאווה, שאני אוכל עוגת קצפת, אני אומר לשם ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתי, אני מוסיף בזה גם לשם ייחוד עצמי. גם בשביל עצמי אני קצת מוסיף פה איזה. יש כאלה שאומרים, היה מקום כבודי לארצו. לא רק היה מקום כבודו לארצו, יש גם בחינה של, היה מקום כבוד. יש בחינות שאנחנו חייבים להיקשל בהן. אבל קח את הכישלון, את הכישלון הזה, ועם הכישלון תלך אל הקדוש ברוך הוא. ומה תגיד לקדוש ברוך הוא בכישלון הזה? תגיד בכישלון הזה, תגיד לקדוש ברוך הוא, את האמת, אני לא עומד פה. אני לא יכול בשום פנים ואופן לעמוד בניסיון הזה. זה יותר חזק ממני. אני לא יכול לעמוד פה, אבל אתה יכול להעמיד אותי פה. ואז האדם מגיע בעצם לחיבור עם הקדוש ברוך הוא מנקודה מאוד מאוד עמוקה. מאיזה נקודה? לא מנקודה שהוא צדיק עכשיו, שהוא עשה את מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, אלא מתוך נקודה שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות את מה שאתה רוצה. זה יותר חזק ממני, אני חסר אונים. ברגע שאדם מכיר את הנקודה שהוא חסר אונים בה, קח את הנקודה הזאת ותבוא לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, אני חסר אונים. אני לא יכול לעמוד בניסיון, אבל אתה יכול לעשות שאני אעמוד בניסיון. ואז
מה נעשה מהדבר הזה? אז שמעתי לפי שנים מאדמור מפורסוב שהוא אמר דבר נפלא. דוד המלך עבר הרבה את הנקודה הזאת. זה דוד המלך, זה מלך המשיח. זה הנשמה שמתקנת את כל העולם. אבל הנשמה הזאת שמתקנת את כל העולם, כמה ניסיונות היה לה שהיא לא עמדה בהם. באיזושהי בחינה. לא בת שבע. בת שבע לא הייתה נשואה. היה בזה חסרון, אבל היו דברים יותר חריפים מבת שבע. כתוב בגמרא במסכת מגילה. פעם אשת איש באה והביאה לו אוכל, אביגיל. כתוב שהגמרא אומרת שאביגיל הייתה אחת הנשים היפות בעולם. שהיא באה, הביאה לו את האוכל, היה באמצע הלילה, השרבול של הסמלה שלה התרומם. אומרת הגמרא, הייתה אשת איש, אישה נשואה. אחד הדברים החמורים ביותר בתורה. אומרת הגמרא, דוד המלך טבע את אביגיל לדבר עבירה. לא יכל לעמוד בזה. אבל היא אמרה לו, אביגיל היה לה קצת שכל, אז היא אמרה לו, תראה דוד, לא יהיה לך עולם הזה, לא יהיה לך עולם הבא. מה אומר לדוד המלך? ברוכה את לשם. ברך אותה על זה שהיא לא שמעה לו. הוא ברך אותה על הדבר הזה. אבל למה הקדוש ברוך הוא מביא דוד המלך לכאלה מציאות? משמיים, למה נעשה כזה דבר? שמעתי מהאדמור מפוריסוב יסוד נפלא בדבר הזה. שדוד המלך ראה, תראה איזה רוח שיגעון נכנסה בי. הייתי משוגע באותו רגע. איך יכול להיות? המלך החסיד, המלך שצריך לתקן את כל עם ישראל, לכל הדורות, מלכה משיחה, איך יכול להיות שהוא בא ואומר לאשת איש, ישמי לי לדבר עבירה. אמר האדמור מפוריסוב דבר נפלא. שדוד המלך, הוא היה עושה כל יום התבודדות, הוא היה ברסלבר, כל יום היה לו התבודדות, זה ידוע. בחצות לילה דוד היה עושה התבודדות. היה לו כינור, הוא היה מנגד ניגונים, אחר כך מדבר עם השם, כל לילה. הוא בא ואומר לקדוש ברוך הוא, תראה, הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לספר לך משהו, אני רוצה לספר לך משהו שעבר עליי היום. זה סיפור, אני חייב לספר לך את זה. אתה שנייה אחת, לא השגחת עליי, אתה יודע מה קרה לי? הייתי הבהמה הכי גדולה בעם ישראל. תרחם עליי, תשמור אתה אותי שאני לא אבוא לבחינה הזאת. אז אמר, האדמור מפורסוב, אז דוד המלך גם מזה עשה תהילים. מה זה בתהילים? כבהמות הייתי עמך. מה זה כבהמות? מהבהמיות שלי, שהייתי רואה איפה היצר מתגבר עליי, ואני לא יכול להתגבר עליו, לא נפלתי לעצבות, לא נפלתי מהקדושה, הפוך, לקחתי את זה להתבודדות, אמרתי, סיפרתי את זה לקדוש ברוך הוא. אמרתי לקדוש ברוך הוא, תראה, שאתה שומר עליי, ויש לי אור של שמירה, אני לא רואה שום דבר, אני לא רוצה את העולם הזה, לא מרגיש שום דבר לעולם הזה. רגע אחד, אתה לוקח את האור ממני, והוא רחום יכפר אבון. השם מרחם מה אני יכול לעשות. ודוד המלך היה אדמוני. זה מה זה אדמוני? זה אש. הוא היה אש דוד המלך. הוא אומר דוד המלך, קדוש ברוך הוא, אם אתה לא תשמור עליי, אני אעשה את העבירות הכי גדולות. אני יש את היצרה הכי גדול בעולם. תרחם עליי. אז מה הוא עשה מזה? מזה הוא עשה, כבהמות הייתי עמך. מה זה עמך? לא קרוב אליך, עמך ממש. דווקא מהנקודה הזו, דוד המלך הגיע לדבקות הכי גדולה בעולם. כי זה מה שהרבי צדוק מסביר, שהקדוש ברוך הוא נתן בעולם טבע, שיש דברים שאנחנו לכתחילה לא יכולים לעמוד בהם. למה? כדי שניקח את הדברים האלה, ונעלה את זה בדיבור עם הקדוש ברוך הוא, בהתבודדות או בתפילה, או בשיחה עם הקדוש ברוך הוא, נעלה את זה לקדוש ברוך הוא ונגיד לו, אם אתה לא שומר עלינו במקומות האלה, אז תדע לך, אתה מקבל את הבעל עבירות הכי גדול, כי רק אתה יכול לשמור עליי. זה הנקודה, זה נקרא נקודת המלכות, זה השלמות, זה נקודת השכינה בעם ישראל, שאדם משיג גם את הדבר הזה. לכן, יש מעשה בסוף ימי חיי דוד המלך, דוד המלך לכאורה עשה טעות, לכאורה הוא עשה טעות. הוא אמר ליואב בן צוריה למנות את העם. הוא אמר לו, לך תמנה את העם. יואב בן צוריה היה שר הצבא. הוא אמר לו, לדוד, למה לך למנות את העם? אם אין צורך, לא מונים את עם ישראל. אסור למנות אם אין צורך. ותחזק עליו פקודת המלך. דוד המלך ציווה עליו ואמר לו, אל תשאל שאלות, לך תמנה. טוב, הוא חייב לשמוע לו, הוא המלך, הוא חייב לשמוע לו. הוא הלך ומנה את העם. כשהוא חזר, שיואב בן צוריה חזר, 9 חודשים לקח לו, אחרי שהוא חזר, הוא אמר לדוד המלך, הוא אמר לו את המספר של עם ישראל, הוא אמר לו כך וכך, זה המספר של עם ישראל, באותו רגע שהוא אמר לו את המספר של עם ישראל, באותו רגע, דוד המלך הרגיש חרטה מאוד גדולה, ויפג לב המלך, ככה כתוב הפסוק, פתאום הוא הרגיש צער מאוד גדול, הוא אומר לעצמו, בשביל מה שלחתי את יואב בן צוריה, בשביל מה שלחתי אותו למנות את העם, אבל, הסיפור הזה זה סיפור מופלא מאוד. מדוע?
מכיוון שלפני שהוא שלח את, את, את יואב בן צורה למנות את העם, כתוב, זה בשמואל ב' פרק אף ב', כתוב בלשון הזאת, ויסת השם את דוד למנות את העם. בכלל זה לא, באמת זה לא היה דוד, זה בכלל הקדוש ברוך הוא. ויסת השם את דוד למנות את העם. דוד לא ידע את זה, הוא לא ידע שהקדוש ברוך הוא הסית אותו למנות את העם, ואז ברגע שהוא קיבל את המספר, פתאום הוא הרגיש צער מאוד גדול. לא עזר כלום, כך כתוב שם במעשה, דוד, הקדוש ברוך הוא אמר לנתן הנביא, הוא אמר לו, לך אל דוד ותגיד לו, שבגלל שהוא מנה את העם, יש שלוש עונשים, והוא יבחר אחד מהם, שיבחר אחד משלושה עונשים. מה זה היה שלושה עונשים? או, הוא אמר, או ששלושה חודשים יפלו ביד אויבים, או שיש שלוש שנים רעב, או שלושה ימים דבר. על זה, והקדוש ברוך הוא אמר, בגלל שדוד הוא המלך, הוא יבחר איזה עונש יהיה לעם ישראל על הדבר הזה. דוד המלך שמע את זה, אז הוא אמר, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו, והוא בחר בדבר. למה זה נקרא ניפלנה ביד השם? דבר, נקבל מכה, לא נצטרך אף אחד, כל העסק יהיה לנו רק עם הקדוש ברוך הוא, והרבים רחמיו של הקדוש ברוך הוא. ובאמת מה היה? באמת מה היה? יש שתי דעות כמה זמן זה היה. יש אומרים שזה היה כמה שניות. כל הדבר זה היה כמה שניות. למה? כשיש מחלה שלא יהיה אף פעם בעם ישראל, אז הקדוש ברוך הוא שולח מלאכים. זה לא מחלות, זה לא דבר טבעי כמו שהרופאים חושבים. זה גזרה. אז בפרט במגפה, הוא שלח, הקדוש ברוך הוא שלח מלאך עם חרב שיש עליה את הנגיפים של הדבר, והמלאך טס מדן שבצפון, זה באזור קריית שמונה, עד לדרום כדי להקות את עם ישראל בדבר. בשעה שהמלאך הגיע מעל הר הבית, מעל המקום של הר הבית, הקדוש ברוך הוא עשה שני דברים. דבר אחד, הוא פתח את העיניים של דוד, ודוד ראה את המלאך. דבר שני, הקדוש ברוך הוא אמר למלאך, ערף לך. זהו, התבטלה הגזרה. הוא ביטל את הגזרה. ודוד מהלך ראה את זה. אבל עד שהתבטלה הגזרה, 70 אלף איש מעם ישראל נהרגו במגפה הזאת. שילמו 70 אלף איש בחייהם על הדבר הזה. אבל דוד המלך אז למד דבר מאוד גדול. דוד המלך כל ימי חייו הוא חיפש את מקום בית המקדש. זה לא היה ידוע. עד ימי דוד המלך לא ידעו איפה המקום המדויק של בית המקדש. במקרה הזה, דוד המלך שראה שהקדוש ברוך הוא אומר למלאך, ערף לך, מכאן הוא למד את מקום בית המקדש, דוד המלך. ואז על זה הוא אמר, ניפלנה ביד השם, כי רבים רחמיו. באותו זמן הוא מצא את מקום בית המקדש. מקום בית המקדש זה הר הבית, הר המוריה, זה הלב של כל העולם, הלב של כל העולם. הוא לא מצא רק את הנקודה הפנימית של העולם, של הלב של העולם, את הנקודה החיצונית, את המקום, אלא אז הוא מצא גם את הנקודה הפנימית, ובזה בעצם הוא השלים את כל עבודת המשיח. לכן זה היה לפני פטירתו של דוד המלך כל זה. מה הייתה הנקודה הפנימית? שהוא אמר, ניפלנה ביד השם כי רבים רחמיו. אז הוא גילה את הסוד. מהו הסוד? ניפלנה. שאנחנו נופלים, לאן אנחנו נופלים? בא יצר הרע, אומר לאדם, אתה נפלת לידיים שלי. בא המלך המשיח, דוד המלך, ואומר, לא, זה הסוד שהוא גילה אז, זה התגלה לו הסוד הזה. ניפלנה, שאנחנו נופלים, לאן אנחנו נופלים? לידיים של הקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאדם יודע שכל הנפילות שלו, כל הכישלונות שלו, מעט השם היה כדי שהוא יקנע, שהוא יבוא לקדוש ברוך הוא, מתוך הכנעה ורחמים, אז באותו רגע הקדוש ברוך הוא מגלה לו, אתה לא בידיים של היצרה, אתה בידיים שלי. כל הנקודה הזאת זה לקחת את הדבר הזה, לבוא אל הקדוש ברוך הוא ולהגיד, השם, יש דבר שאני עובר ליד קונדטוריה, ויש שם עוגת קצפת, לא יעזור שום דבר. אני עומד שם רבע שעה, אני רק מסתכל על העוגה. אני אפילו חשבתי לעשות קבלות ויחודים על העוגה הזאת. זה תפילות מיוחדות, אולי אני אעשה התבודדות בקונדטוריה הזאת. אני יודע, יש שלט, יש איזה רב אחד אמר לי שאסור להסתכל בעוגה הזאת. זה עוגה שאסור להסתכל בה. משהו מיוחד, זה משהו ש... זה עוגה כזאת שאסור להסתכל בה. אז תבוא ותגיד לקדוש ברוך הוא, אני יודע שאסור להסתכל בזה, אבל מה אני אעשה שאני לא יכול? לא יכול בשום פנים ואופן. אז זה בזה שאדם מבין שהוא לא יכול, אבל אני לא יכול, אבל הקדוש ברוך הוא כן יכול. הוא ברגע אחד יכול להוציא אותי מכל הרוח שטות הזאת. אז זה הבחינה השלישית שלשמה ביזיונו אדום ואשתו. אז אמרנו שלוש בחינות. יש בחינה של ביזיון, שכפשוטו בן אדם מבזה אותנו.
יש בחינה שנייה שאדם לא מצליח, לא מצליח לו דברים שהוא רוצה לעשות, הוא רוצה לעשות דברים טובים. הבחינה השלישית היא הקשה ביותר לבירור, זה שאדם גם נכשל, נכשל גם בדברים שהם לכאורה נגד התורה. הדברים, הנה, אני פה לא בסדר, לא התנהגתי בסדר. בשלושת הבחינות האלה, צריך לראות איך מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, ולא נפרדים מהקדוש ברוך הוא. זה בעצם החוכמה הכי גדולה. לכן, הזוהר אומר שדוד היה החכם הכי גדול, כי הוא ידע את הסוד הזה. שלא משנה מה קרה לדוד המלך, וגם שהוא היה עושה שטויות הכי גדולות, עם כל זה תמיד, למה הוא זכה להיות מלך המשיח? בגלל שהוא ידע את הסוד הזה, תמיד להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. יש פסוק בתהילים, דו בתהילים, ואני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב. מה הכוונה, מה זה הכל, אני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב? היה פעם אחת ששאול המלך רדף אחרי דוד, רדף אחרי דוד כל הלילה, לפנות בוקר דוד עלה לגבעה, מדרומית לחברון, זה נקרא גבעת הזיפים. יש מקום שיודעים איפה זה, הוא עלה שמה, ושאול היה עם 3,000 לוחמים, דוד היה לבד, והוא כיתר את הגבעה. ושאול אמר, עוד שעה וחצי עולה השחר, יעלה אור, עולים על הגבעה והורגים את דוד. לא תופסים אותו, יש לו כבר פסק דין, כבר דנו אותו למיטה, אין צורך, נהרוג אותו מיד. דוד המלך ראה את המצב הזה. ואז הוא אומר, ואני אמרתי בחופזי, מה זה בחופזי? בשעה שברחתי בחיפזון משאול, אני אמרתי אז, באותו רגע כל האדם כוזב. מה הכוונה כל האדם כוזב? למה הוא אומר את כל האדם כוזב? אומר, הרי שמואל הנביא, שזה היה הנביא הכי גדול, רק משה היה יותר גדול ממנו בנבואה, הוא אמר שאני אהיה מלך. אפילו האדם, הצדיק, השמואל הנביא שרואה מסוף העולם ועד קצהו, אפילו האדם הזה, מה הוא? כוזב. למה הוא כוזב? הוא אמר שאני אהיה מלך, הנה עכשיו הורגים אותי. אז אני אמרתי בחופזי כל האדם כוזב, הוא אמר את זה על שמואל הנביא. אז כתוב ששמואל, לפני שעלה עמוד השחר, הוא קיבל ידיעה שהפלישתים תקפו באיזשהו מקום, הוא היה חייב ללכת לרדוף, ללחם בפלישתים, וככה דוד המלך ניצל. אז דוד המלך אומר, בשעה הזאת שהראש שלי לא היה במקום, והייתי בלחץ, והייתי בכל הצמצום הזה, אני אמרתי, אפילו שמואל הנביא, שזה פגם מאוד גדול להגיד על שמואל הנביא שהוא כוזב, זה לא פשוט להגיד על, כולם ידעו מי זה שמואל הנביא, שהיה גדול הנביאים, זה לא פשוט להגיד עליו כוזב. אז דוד המלך אומר את האמת, אני מודה, שבשעת הלחץ דיברת שטויות גמורות, תראה איזה שטויות, אני אמרתי על שמואל הנביא שהוא כוזב. אז לפני כמה, לפני הרבה שנים, שאל אותי אחד מזקני ברסלב, אמר לי, טוב, אתה יודע מה, עבר עליך מה שעבר עליך, אנחנו מבינים אותך. זה אפשר להבין אותו, באמת, עבר עליו, אבל למה אתה כותב את זה בתהילים? למה זה הופך להיות פסוק בתהילים? זה הלל של ראש חודש, ואני אמרתי בחופזי, כל האדם כוזב. למה אתה צריך לכתוב את זה? תהילים, זה שירות, תשבוכות לקדוש ברוך הוא. אמר לי, נקודה נפלאה, אומר, דוד המלך גילה, שגם הכישלונות שלו, גם מזה נעשה שבחים לקדוש ברוך הוא. כי ברגע שאדם לוקח את הכישלונות שלו, ומעלה את זה לפני הקדוש ברוך הוא, גם זה הופך להיות שירות ותשבחות לקדוש ברוך הוא. אז זה שלוש נקודות של הביזיונות. זה השלוש נקודות. ורבנו אומר, ככל שאנחנו יותר יודעים את זה, אז בין אם מבזים אותנו, ובין אם אנחנו לא מצליחים, בין גם לא מצליחים בדברים של רוחניות ושל התורה, בכל השלוש נקודות האלה, מה זה נקרא ישמע ביזיונו ידום וישתוק? הכוונה, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא ואל תיפרד ממנו. אל תכעס, אל תקפיד, אל תתחיל להרביץ, לראות באנשים ולהרביץ לאשתך או לילדים שלך. תקבל באהבה, תבין שמעת השם יצא הדבר. רבן אומר פה יסוד מאוד גדול. ואז הדמים האחורים ששם בעצם, בדמים של האדם, הדמים האחורים יש את כל המידות, את כל התאוות, כל השיגונות, הם נמצאים בתוך הדמים. לכן הקדוש ברוך הוא ברא בטבע האדם חלל שמאלי בלב וחלל ימני בלב. יש דמים נקיים, יש דמים אחורים. יש דמים זה גבורות, זה כוחות הנפש של האדם. יש כוחות הנפש ולפעמים אש והתלהבות שזה כולו קודש. אבל הדמים האחורים זה האש שהולכת למקומות הלא טובים, או לתאוות מיותרות, או לכעס, הקפדה, מחלוקות, מריבות, גאוות, כל זה הדמים האחורים. בשעה שאדם מקבל ביזיון,
הדמים האחורים מתחילים להתעורר, מתחילים להתעורר, לכן אנחנו, מה אנחנו רוצים לעשות? להוציא את כל האש הזאת של הדמים, להוציא את זה החוצה, לענות, להגיב. ברגע שאדם שותק, הדמים האלה נשארים בתוכו, הם נשארים בתוכו, ולכן אנחנו מרגישים שריפה, כשאדם יקבל ביזיון, הוא מרגיש שריפה אם הוא לא יענה, לכן ישר מגיבים, בגלל השריפה הפנימית, אנחנו רוצים להוציא את זה החוצה. אז אם אדם שותק, מה הוא עושה? הוא משאיר את כל האש הזאת בתוכו. אז אם הוא נשאר בתוכו, מה זה עושה? מה זה פועל? אז הוא הולך ושורף את כל היצר הרע שלו. אז ברגע שאדם שותק, אז זה הולך ושורף את כל היצר הרע, ואז רבנו אומר, דם הופך להיות לדום. מה הכוונה דם לדום? מה ההבדל בין דם לדום? הדמים, פה רבנו אומר, זה הדמים האחורים. לאט לאט אתה משקיט את השערה שלהם. לאט לאט אתה מתחיל לקבל יישוב הדעת. מנוחת הנפש זה נקרא דום. ברגע שאין לך את הבחינה של דום ורק דמים, אז אדם הוא חסר מנוחה. הוא כל הזמן, לכן כל הדור שלנו זה היפראקטיבי. זה לא, זה כולם צריכים רטלין או קלונקס או רסיטל או משהו, רק להרגיע. זה, יש כאלה שנגד דברים כימיים, אז הם אומרים שיותר טוב לדברים טבעיים, או מפתי, עשבים, לא משנה, רק להרגיע את הנפש. היום כבר רוב העולם לא לוקחים סמים בגלל איזה חוויה. רק משהו שלישאר נורמלי. כבר מרגישים שזהו, אני כבר משתגע ממה שעובר עליי. מאיפה זה בא? כל זה, זה בא מהדמים. זה הדמים האחורים, צריך לדעת, הם משגעים את הבן אדם. הדמים האחורים משגעים את הבן אדם. לפני כמה ימים, ישבתי עם מישהו, היה לנו שיחה, הוא ככה, הוא מכור לאינטרנט. הוא כל היום וכל הלילה הוא בתוך האינטרנט. אמרתי לו את הנקודה הזאת, אמרתי לו, אני מבין, אני יודע שזה פיתוי נוראי. זה להחליק עם האצבע, אתה מיד רואה עולמות, אתה צלילים, גוונים, הכל אתה יכול, כל החוויה של כל העולם אתה יכול להיכנס לפה. אבל אמרתי לו, תדע מה זה עושה? תדע לך, כל כניסה, מה זה עושה? זה פורץ את הגדרות ומגביר בתוכנו את הדמים האחורים. לכן אנשים לא יודעים, לא יודעים מה, איך א' מוליד את ב', אבל כל השגעונות זה כי אין גבולות, אין גדרות. האדם ברגע שאין לו גדרות ואין לו גבולות, צריך לדעת, הוא משתגע בן אדם. זה המהלך, השיגעון זה פריצת הגדרות. זה העניין של להגביר את הדמים. באמת, מסכנים שהדור לא יודע את הדבר הזה. שלא יודע שבעצם כל הבחינה הזאת זה רק משגע אותנו. זה בכלל מה זה נותן לנו. אני מוציא אותנו מדעתנו. אז האדם מבלה שבוע ימים במסעות, במסעות באינטרנט, אחרי שבוע שהוא קצת חזר לעולם שלנו, פתאום הוא צריך רסיטל, הוא צריך קלונקס, צריך רטלין, הוא חייב להירגע. למה? כי הוא פרץ את הגדרות. ברגע שהוא פרץ את הגדרות, האדמים מתחילים לרוץ, כשהאדמים מתחילים לרוץ, מוציאים את האדם משלוות הנפש שלו, אין לו מנוחת נפש. בשמונה בבוקר הוא רוצה להיות רבי שמעון בר יוחאי. בתשע הוא כבר הרים טלפון לסוכן נסיעות שלו אם יש כרטיס זול לתאילנד. ב-12 הוא אמר לו, תשנה לי את זה לברזיל. יש שם פסטיבל כדורגל. אחר כך הוא רצה לעבור, הוא כל הזמן מתרוצץ. מה מתרוצץ בעצם? למה כל הזמן אדם מתרוצץ? בגלל המרוצת דמים שבתוכנו, הדמים האחורים. לכן אומר רבנו, שכל התיקון, וזה מה שהוא אמר פה, זה התיקון הפנימי, שמה בזינו אדום וישתוק, הופך דם לדום. מה זה דם לדום? זה ממש עושה לנו, כמו שמחליף לנו את הדמים. את הדמים האחורים שהם אש, זה הופך אותם לדמים שקטים. ופתאום האדם מתחיל להיות בישוב הדעת, מתחיל להיות בשלוות הנפש. ככל שאדם זוכה יותר לבחינה הזאת, שזה בעצם, זה מה שנקרא להחליף את הדמים, הופך את זה מדם לדום, אז ככל שזה יותר, זה הולך בהדרגתיות. אבל ככל שאדם יש לו יותר בחינת דום, אומר רבנו, האות א' מתחילה להאיר בתוך הדום. על הדום, האות א' יכולה להאיר. ואז האדם מתחיל לקבל את הגדר של אדם. מה זה א' שמאירה? א' זה אלוקות, זה אמונה, זה תורה, זה דעת, וזה המצב שנקרא, שא' מאירה בשלמות, ואז הוא נקרא אדם, מה הבחינה הזאת? אומר בעל התניה, ואת הלשון הזאת הוא אומר, הוא אומר, והאדם נברא בטבעו שהשכל ינהיג את הלב. הלב זה דבר נפלא, זה עולמות נפלאים יש בלב. כל הרגשות, כל החוויות, כל הריגושים, הכל בלב. וזה דבר טוב. אבל הלב לא יודע להדריך את עצמו. אם אתה לא יודע, אם האדם לא זוכה להנהיג את הלב שלו, הלב שלו מנהיג אותו.
מה זה הלב שלו מנהיג אותו? זה המרוצת הדמים. הרגע אחד הוא רוצה להיות סגן ראש עיריית תל אביב, אחר כך הוא רוצה להיות מיליונר, אחר כך הוא רוצה להיות... כל מיני שיגונות. יש כאלה הולכים להיות טייסים, צנחנים, הכל, רק כל הזמן בתנועה. כל השיגונות זה, זה הכל בא מהנקודה הזאת שהשכל לא מנהיג את הלב, לא מדריך אותו. כי השכל יודע איך להדריך את הלב, איך להנהיג את הלב, ואז השכל לא מדכא את הלב, אלא הוא מכוון אותו למקומות הנכונים, להרגיש במקומות הנכונים, ועד רבה, ואז הלב באמת בשמחה, העושר והשמחה שבלב, שזה נקרא הגן עדן, כי הגן עדן הוא בלב. זה שואלים איפה נמצא הגן עדן. רבנו אומר, הגן עדן בלב, למה? כשאתה מאושר ושמח, אתה בגן עדן. כשאתה עצוב בדיכאון או בכעסים, אתה בגיהנום. זאת אומרת, הכל נמצא בתוך הלב של האדם. השכל הוא מנהיג, זה נקרא האלף שמתחיל להאיר בתוך האלף מתחיל בתוך אדם, ואז האלף מצטרף לדום, ואז נהיה ביחד המילה אדם, שזה נקרא שהאמונה והדעת והאור האלוקי מתחיל להאיר בתוך האדם, ובאמת כל זה זה תיקון האדם, זה למעשה כל התיקון שלנו. לכן זה היה לדעת מחודש אלול, מראש חודש אלול, מתחיל הבחינה הזאתי של כל העבודה הזאתי, מתחילה מאוד חריף, וצריך לדעת, אם מישהו יבוא לראש השנה ויגיד, תשמע איזה חודש עבר עליי, אני לא יודע מה, כמעט כל העולם השתגעו, לא הפסיקו לבזות אותי, לרדת עליי, לא יודע, אני כולי הייתי כישלונות כל החודש הזה, אז תדע לך, אל תאשים את החברים שלך, את אשתך, גם לא את נתניהו, עזוב את כולם, תדע לך, מי שאשם בזה, זה שקנית כרטיס לאומן. לא היית צריך לקנות כרטיס לאומן. קנית כרטיס לאומן, רבי נחמן, התחיל לתקן אותך. מהיום הוא מתחיל כבר את התיקון. מה זה? ביזיונות. מתחילים להעביר את האדם כל מיני בחינות. איך, מה עושים כדי להינצל מזה? ההיצעה הכי טובה, פשוט ללכת להוריד את הראש. מה שידברו אותך, תגיד, אתה צודק. אני הכי לא בסדר בעולם. תקבל על הכל תגיד שאתה לא בסדר. קודם כל זה נכון, זה אמת. באמת אנחנו לא בסדר. אבל אל תנסה להתווכח עם אף אחד בחודש הזה. למה? כל מי שתנסה להתווכח איתו, יהיה יותר חזק ממך. רבנו נתן לו כוח להיות יותר חזק ממך, וכל זה כדי שנבוא לראש השנה מוכנים. מה זה מוכנים? מוכנים הכוונה על ארבע. זה הבחינה. אז סיפרנו, לפני כמה שנים סיפרנו, שבסוד גלגולי נשמות ישראל, אז אחד הגלגולים של נשמות ישראל, לפני התיקון שלהם, היינו כבשים אצל, באדרים של יעקב אבינו. לכן כתוב של יעקב אבינו היה 60 ריבו אדרים. 60 ריבו כנגד 60 ריבו נשמות ישראל במצרים. אז כל נשמות ישראל היו צריכים להיות כבשים אצל יעקב לפני שבאו, להיות בן אדם. הרמז בזה שאדם חייב להיות כבש אצל הצדיק לפני שהוא יכול להיות בן אדם. כשהוא מתבטל לצדיק אז הוא יכול להיות בן אדם. סיפרנו את זה בשיעור במקום של ליטאים. אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם מכירים את הליטאים. הליטאים הם סכינה חריפה. אם הם יודעים שזה האמת, זהו, לא יעזור שום דבר. אז היה שם כמה ליטאים בשיעור. אז סיפרתי להם את הנקודה הזאת. הם נסו איתנו בראש השנה, זה היה לפני יותר מ-10 שנים. נסו איתנו זה. בא אליי יום אחד באומן, בא אליי אחד הליטאים, ואומר לי, אתה יודע מה עשיתי היום? אמרתי לו, מה? הוא אומר, תשמע, לא היה אנשים בציון. היה איזה לילה אחד, לא היה אנשים בציון. אומר, באתי לציון, ירדתי על ארבע, עשיתי מי, התקרבתי לציון, אמרתי, רבנו, אני הכבש שלך, עכשיו תתחיל לעשות אותי בן אדם. אמרתי לו, זה רק ליטאים יכולים להגיע להשגות כאלה. אף ברסלבר לא חשב לרדת על ארבע ולעשות מי בציון. זה השגות של ליטאים רק. אז זה, הבחינה הזאת, צריך לדעת, כל זה להביא אותנו להכנעה. ברגע שאדם יש לו את ההכנעה בלב, זה אדום. זה מתחיל להשקיט את כל הדמים, האלף מצטרפת ממילא. זה צריך לדעת. אנחנו לא צריכים להמשיך את האלף. האלף זה כי האות אלף מרחפת באוויר, אם חכה מישהו שיקנה, מיד היא מהירה בו, מתחילה לבו. ואז פתאום האדם מתחיל להרגיש את הנועם של הקדוש ברוך הוא, את האור האלוקי בתוכו, ואז האדם מבין, באמת אין דבר יותר טוב מזה. אין דבר יותר טוב מנועם השם. וזה דוד המלך השיג. מה שכתוב, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לחזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. כי ברגע שאדם מרגיש את נועם השם, האדם רואה מה כל העולם הזה יכול לתת לי כנגד זה.
כל העולם הזה זה אפילו לא גרגיר לעומת נקודה אחת של התנוצצות. רבי נתן אומר של התנוצצות של שאדם מרגיש קרבה על השם. שיש קרבה על השם בלב האדם זה פי אין סוף מכל העולם הזה. מה עכשיו? קרבה על השם הוא מיליארד דולר? קח את המיליארד דולר. אני לא רוצה את זה בכלל. תביא שיהיה קצת אוכל, רק בשביל שנוכל לקיים את הנשמה בגוף. מדוע? כי ברגע שאדם מרגיש נועם השם, אין דבר יותר גדול מהדבר הזה. זה הדבר התענוג הכי גדול, הכי גדול בעולם, הבחינה הזאת. אז זה מקבלים, אז זה הבחינה של האלף שמאירה בתוך הדם. בתוך הדמים הופכת אותנו להיות בבחינת גדר של הדם. אז נזכור שבחודש אלול, בפרט מי שכבר קנה כרטיס, אני אמרתי לפני כמה שנים, מישהו אמר לי, תשמע, אני כל חודש אלול עובר פה ריסוקים. אמרתי לו, תשמע, בוא תעבוד על היצר הרע. תגיד ליצר הרע, אני לא נוסע לאומן. 3 ימים לפני הנסיעה תקנה כרטיס. אז אתה חסכת על עצמך חודש. יהיה לך רק 3 ימים של ביזיונות. אמר לי, זה יעובד? כן, תגיד שמעכשיו, אמרתי לו, מעכשיו תגיד לקדוש ברוך הוא, אני, אלא, לא לקדוש ברוך, תגיד ליצר הרע, תשמע, אני לא חסיד ברסלב, אני חסיד ויז'ניץ. זהו, אני ויז'ניץ. עזוב אותי בשקט. אל תשגע אותי. זהו, אני רוצה חיים רגילים, חיים נורמליים. זה, עכשיו, יומיים לפני הניסה לאומן, תקנה כרטיס ותברח מהר לרבנו. אמר לי, זה הולך? אמרתי לו, תנסה, תראה איך זה הולך. הוא אמר, זה עזר קצת, הדבר הזה. אבל זה, צריך לדעת, שרבנו מעביר אותנו ביטוש אחרי ביטוש, אבל כל זה הוא מזכך, כל זה צריך לדעת, לא להתבלבל. לא להתבלבל מכל הסערות שעוברים עלינו, כי כל עוד אנחנו מקיימים, ישמע בזיונו ידום וישתוק, בעיקר הכוונה, לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא בכל המעברים. זה העיקר הכוח. רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, עיקר הגבורה האמיתית בעולם, באדם, בעולם שלנו זה, שכל מה שעובר על האדם הוא לא עוזב את הקדוש ברוך הוא. זה הכל ישמע בזיינו ידום וישתוק, זה מזכך את כל הדמים, את כל האדמים האחורים, ולאט לאט נהיה בבחינת גדר אדם. נגיד לסיום, בעזרת השם, נדבר על הנקודה הזאת, יש שאלה, שכל שנה היא מתעוררת, השאלה הזאת, שבאים לציון של רבנו, אנחנו באים לציון של רבנו, או זה יכול להיות גם אצל רבי שמעון, אצל יוסף הצדיק, האם מותר לדבר עם הצדיק ולבקש ממנו בקשות? למשל, אדם צריך, רוצה להתחזק ברוחניות, צריך ישוע. האם מותר לנו להגיד לצדיק, תושיע אותי, תחזק אותי בלימוד התורה? אפשר להגיד את זה? מדוע? מה השאלה? וכיוון שאם אתה צריך ישוע, תבקש מהקדוש ברוך הוא. מה זה? מי יכול להושיע אותנו? הצדיק יכול להושיע אותנו? רק הקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותנו. השאלה אם מותר לדבר עם הצדיק. אז באמת, כל הנושא הזה, זה יש בזה מחלוקת בין הפוסקים. יש 3 פוסקים גדולים שהם כותבים בספר שלהם, זה המעריל, המגן אברהם והמשנה ברורה, כותבים שאסור לדבר עם הצדיק. תלך לציון ותבקש בזכות הצדיק, אבל אל תבקש מהצדיק עצמו. אבל יש, לעומת זאת, יש הרבה מאוד פוסקים שכן מתירים לדבר עם הצדיק בציון שלו. למעשה, רוב הפוסקים מתירים. יש זוהר מפורש, פרשת החרמות, יש בית יוסף, יש הרבה שמתירים במפורש לדבר עם הצדיק בציון. אחד מהפוסקים האלה שמתירים זה הרב עובדיה יוסף בספר חווה דעת שלו, הוא מתיר שם לדבר עם הצדיק. הוא מביא גם ראיות ממעשים שהיו בעבר, מובא בגמרא, במדרש, שמותר לדבר עם הצדיק. אבל יש שאלה, למה אלה שאוסרים, בעצם הם אוסרים לדבר עם הצדיק? מה הסיבה שהם אוסרים? הסיבה, יש להם טעם, הם פוסקים גדולים מאוד, יש להם טעם. הם אומרים שברגע שאדם ידבר, יבקש בקשות מהצדיק, אז בזה הוא יכול לאדם להגיע לידי בלבול. אדם יכול להתבלבל ולחשוב שבאמת הצדיק הוא המושיע אותו. אז זה הטעם שלהם שהם אסרו. אבל כל שאר הפוסקים שהם מתירים לא חוששים לזה. אנחנו אמרנו שיש דרך לסדר את זה וליישב את הדבר הזה בפשטות. כשאנחנו מגיעים לציון של צדיקים גדולים, עכשיו אנחנו בעזרת השם נוסעים לכמה ימים לרבנו, ברגע שאנחנו מגיעים, הפעם הראשונה שאדם מגיע לציון, שאדם יעשה מסירת, זה נקרא מסירת מודעה, גילוי דעת, שאדם יגיד ככה, גלוי וידוע שאין עוד מלבדו, רק הקדוש ברוך הוא, אחד יחיד ומיוחד, רק הוא יכול להושיע אותנו ולהשפיע לנו ולתת לנו את כל מה שאנחנו צריכים, ואין עוד מלבדו. מה שאנחנו מדברים עם הצדיק, כי הצדיק הוא
המליץ, הוא הסנגור הכי טוב בבריאה, מי שיודע איך לקחת את התפילות שלנו, ולעשות מזה צירופים, ולתקן בזה תיקונים שאין לנו שום השגה בדבר הזה, ולכן אנחנו יכולים לפנות גם אל הצדיק, שכוונתנו, הוא ייקח את הדיבורים האלה, הוא כבר יודע מה לעשות עם זה. אנחנו לא יודעים, אנחנו רק עומדים כמו כבשים, השם תושיע אותנו, תעזור לנו, תראה לנו את הדרך, תוליך אותנו, תביא אותנו לתיקון השלם שלנו. זה מה שאנחנו, אבל הצדיק יודע לקחת את הצירופים האלה, את הדיבורים האלה, לעשות מזה צירופים וכוונות שאנחנו לא יודעים למעלה למעלה, ואז הוא פועל בשבילנו, אבל אנחנו, כשאנחנו מוסרים את המודעה, אנחנו יודעים, מגלים בעצם את דעתנו, שבאמת יש רק בורא אחד, חס ושלום, אין עוד בורא, חלילה, חס ושלום, אין נברא שיש לו כוח מצד עצמו, זה רק הכוח של הבורא, אבל הקשר שלנו עם הצדיק, והפנייה שלנו לצדיק זה, כי הוא למעשה הסנגור שלנו, הוא המליץ, הוא יודע איך לתקן את כל זה, להפוך את כל זה לישועות מאוד גדולות, בדרך הזאת אין שום בעיה, אדם יכול לדבר עם הצדיק, ולספר לו כל מה שעובר עליו, הכל, יכול לבקש לנו הכל, כי בזה שאדם עושה את הגילוי דעת, הוא למעשה מתקן את כל הבחינה שחוששים לה, שיש מקום לחשוש, יש בזה טעם, כמובן שיש בזה, זה דברי טעם הדבר הזה, אבל בזה למעשה במסירת מודע אנחנו מתקנים את הכל, יהיה רצון שנזכה לזה.